בבקשה. מה טוב לנו? לא, זה לא קוראים תל אביב בארץ, זה מונטיפיור, זה רק שירי ירושלים היום. מחר יהיה קוראים תל אביב בארץ. מאסטרו? בבקשה. כשהיה השר מונטיפיורי בן 80, אז באו אל ביתו המלאכים הלבנים, עמדו על מיטתו וכך אמרו אליו, הקדוש ברוך הוא רוצה אותך אליו. וכך ענה השר מונטיפיורי בדיוק, סלחו לי רבותיי, אך באמת אני עסוק, כי יש הרבה צרות לאחינו בעולם. הנה פברו ברוסיה, איך רבו אצלם, כי מי אם לא אני יעזור הכל
ושהיה עשה במאה ועוד השנה נשקו מלאכים בנשיקה האחרונה וכך את העיניים עצמו בבוקשו רק אבן ירושלמי מתחת לראשו עטוף תלית של נשק ונח בתוך הרוב גמר השר משה את מסעו האחרון אך יש עוד אנשים המוכנים להישבע שלפעמים בלילה שחור